דירוג אשראי, אומרים, זה אחד הדברים החשובים. ואני אומר, דירוג אשראי זה כמובן הולך יחד עם חוב. כלכלה זה מחזוריות. כלכלה זה מחזוריות. אין תעודת ביטוח לאף אחד. אנחנו ראינו תנועה אחת של טראמפ, מה קרה בטורקיה. לא מהלכים גדולים. ראיתם? פתאום הכל שם זה רכבת הרים. ומשברים כלכליים יהיו. היו ויהיו. כרגע לא. כרגע מצבנו טוב. אנחנו בצמיחה, אנחנו בסגסוג, אנחנו באבטלה נמוכה, אנחנו בנתוני מקרו מצוינים. אבל אני אומר לכם, כשר אוצר, אחראי, שקצת לומד ולמד ורואה מה קורה בעולם ומה קרה בהיסטוריה הכלכלית, יגיעו משברים. יגיעו משברים. אני מקווה שלא, אבל לצערי הם יגיעו. והאחריות שלי, כשר האוצר, להכין את המדינה גם למשבר. עוד 3, 4, 5 שנים אני לא יהיה שם.